בסייעתא דשמיא אנחנו ממשיכים באוצרות חיים, הגענו לשער העקודים, שער העקודים פרק א'. אז שער העקודים זה המשך, זה המשך של האחף, של אוזן חותם פה. מה הכוונה? שהאורות שבתוך אדם קדמון, שזה אג, עכשיו מתחילים לצאת החוצה, כי האור אין סוף. אפילו שזה הערה של אור אין סוף וכו', אבל אנחנו נקרא לו אור אין סוף, כי בערכו, בערכנו זה אין סוף. אז בערכו ודאי שזה הערה של אין סוף, כי זה לא חלק ממנו, זאת לא חסר לו כלום. לא שעכשיו החסרתי ממנו איזה חלק של אור שנכנס בתוך החלל הזה, ודאי שלא. לכן בערכו זה הערה, אבל בערכנו זה אין סוף, זה אור גדול מאוד. לכן הוא היה חייב להתלבש, ואז הוא מתלבש פעם ראשונה במה שנקרא פרסוף אק, אומר הזוהר הקדוש, אק אדם קדמון, קדמון לכל הקדומים. כותב הזוהר הקדוש, והוא תופס את כל החלל הזה, הפרצוף הזה, כל החלל מתפשט בכל החלל הזה, ואז עליו כל העיגולים, היושר וכולי, כל מה שראינו עד עכשיו, ספירות בעיגולים, ספירות ביושר, כל זה ראינו. עכשיו, מה זה עקודים? עקודים זה האור השלישית שיוצאת מאדם קדמון הזה, יוצאת. ואת האור הראשון שראינו שיוצא זה מהאוזן, מהאוזניים. זאת אומרת, באוזן ימין יוצא 10 ספירות מקיפים, 10 ספירות מקיפים, ובאוזן שמאל זה 10 ספירות פנימיים, זה לא 20, ביחד זה לא 20, זה 10, זה 10. כי מקיף ופנימי זה 1, אז לכן זה 10. עכשיו, איזה אור יוצא מהאוזניים? זה האחרונה של שם סג. זאת אומרת, אתה כותב שם סג, י' ו' ד', אחרי זה ה' י', אחרי זה ו' א' ו', אחרי זה ה' י'. הי' האחרון, אתה מחלק אותו לשתיים, ה', שחילקת את הי', ה' הזה, זה האור היוצא מהאוזניים, וזה לא מתחלק, הה' לא מתחלק, הה' הוא שלם, לכן זה 5 פרצופים. 5 פרצופים, אריך אנפין, אבא אמא, זעיר אנפין ונוגבה. ונוגבה, זה 5 פרצופים, כי זה ה' שלמה. עכשיו האור הזה יורד וחופף ושוחח על על הפנים מהאוזן, על הזקן, בלי לנגוע, בלי לגעת, בלי להתערבב בכלום, עד שיבול את הזקן, עוצר שם, וגם כן בצד השני אותו דבר, בלי, לא נוגע בכלום. למה? כי זה עוד לא מקום עשיית הכלים, לא נגעו אחד זה בזה, לא נוגעים. עכשיו בחותם שהאור יורד יותר פנימה, פנימה ויוצא בחוץ בשתי נחיריים, זה כבר מקום יותר נמוך איפה שהוא יוצא, אז ההא הזה יתחלק לשתיים, ד' ו', לכן החותם הוא שם מתחלק לכמו שראינו, כל ו' יתחלק לשישה אלפין, הו', כי אמרנו ד' ו', אז הו' יתחלק לשישה אלפין, וראינו מה שעיקר עכשיו, גם זה האור שיוצא לא מתערבב, הכוונה לא נוגע זה בזה, הפנימי והמקיף, בנחיר הימני 10 ספירות מקיפים, בנחיר השמאלי 10 ספירות פנימיים, כן? בסדר, לא נוגע. עכשיו, איפה זה מתלבש אחד בשני בלי לגעת? במקום של הנחיריים, שם האור, האוזן, כשמגיע לשם, הוא נהיה פנימי. הוא נהיה אור פנימי, נשמה. זה נקרא נשמה. זה לא נקרא אור פנימי, זה נקרא נשמה. הוא נהיה נשמה לאור החותם, כן? ועד הפה. עכשיו, מה קורה בפה? זה מה שאנחנו הולכים ללמוד. כל זה רק בקיצור נמרץ, כדי להבין מה אנחנו הולכים ללמוד. עכשיו, מה שחשוב לזכור, זה מה שראינו בשיעור האחרון, זה 4,000. בנינו 4,000 מאור האוזן עם אור החותם, 4,000 יוד וו פעמיים, ויוד וו דלת פעמיים, נכון? כי זה האור של האוזן ואור של החותם, אז בנינו 4,000, זוכרים? זאת אומרת, עשינו למשל, האור של האוזן ימין
זה כמו יוד. החותם, הנחיר הימני, זה כמו צורת וו. והאור, האוזן שמאל, זה עוד יוד. הנה יוד וו, יוד. עוד אחד בכיוון השני. אני מתחיל עם האור שיוצא מהאוזן, זה יוד, כי זה 10 ספירות. חוץ מזה שזה 5 פרצופים, זה 10 ספירות. בסדר? לכן זה יוד. לכן זה יוד. וו זה החותם עצמו, אבל בצד השני, צד שמאל, עם האור של האוזן ימין, גם כן יוד, הנה יוד וו יוד. אז כמה יוד וו יוד יש לי? 2. ויוד וו דלת, למה? כי עכשיו ההם מתחלק ל2, אמרנו. מתחלק ל2. מתחלק לדלת וו. אז עכשיו אני משתמש בדלת הזה, בדלת הזה, ואז יוצא שיש לי יוד, עם החותם וו, עם הדלת, זה יוד וו דלת. אותו דבר בצד השני, אז פעמיים יוד וו דלת זה א', זה צורת א', שתי אפשרויות לכתוב את הא' הזה, שתי אפשרויות. ואנחנו משתמשים בו גם כן לגבי חסדים דדעת, גבורות דדעת וכו'. יוד וו דלת, שתי אפשרויות, או יוד וו דלת זה צורת א' אחד, זאת אומרת שהרגל התחתון הוא צורת דלת, זה יוד וו דלת. או שהרגל התחתון הוא יוד, אז זה יוד וו יוד, זה א', שתי צורות דלת. אז כמה אלפין יש לנו? יש לנו 4,000. 4,000 זה השיעור האחרון. 4,000. פה עצרנו. עכשיו נתחיל את השאר הקודים, מה קורה עכשיו בפה. עכשיו האור הפנימי שהתחיל לצאת מהאוזן, אחרי זה המשיך בפנימיות ויצא מהחותם. עכשיו ממשיך בפנימיות, ואיפה הוא יוצא? הוא יוצא מהפה, אבל בפה זה שונה. בפה זה לא שתי יציאות, בפה זה יציאה אחת. זה מקום אחד, יציאה אחת. אז עכשיו זה מה שנראה עכשיו בעקודים, זה האורות, מה קורה לאורות בתוך הפה, ואיך יוצאים וכו'. זה עכשיו נתחיל. ואחר כך, באו טעמים התחתונים שמתחת האותיות. עוד דבר, אולי נוסיף להקדמה, שאור האוזן, אור החותם ואור הפה, כל זה נקרא עבדי סג. עכשיו בטנטה עבדי סעב זה טעמים. זה נקרא טעמים דה סג. עכשיו הטעמים האלו מתחלקים לשלושה. יש טעמים העליונים, טעמים האמצעיים, וזה בין שתי אותיות, ויש לנו טעמים תחתונים, שבמתחת לאות. 3 סוגי טעמים. עבדי סג שיצא מן האוזן נקרא טעמים עליונים. עבדי סג שיצא מהחותם זה טעמים אמצעיים. עכשיו, עבדי סג שיוצא מהפה זה נקרא טעמים תחתונים. 3 סוגי טעמים, אבל כולם עבדי סג. לכן זה 3 סוגי אורות. אוזן, חותם, פה, זה נקרא אחף. אחף. עכשיו לומדים את הפה, את הפה. מה יוצא מהפה ואיך יוצא מהפה. אז זה נקרא טעמים תחתונים, עבדי סג, טעמים תחתונים. ואחר כך באו הטעמים התחתונים שמתחת האותיות. והם בחינת האורות היוצאים דרך הפה של אק משם ולחוץ. והנה כאן נתחברו האורות חיבור גמור. כי הרי הם יוצאים דרך צינור אחד בלבד. זהו. זה לא כמו האוזניים, זה שתי יציאות. או כמו הנחיריים, שתי יציאות. לא. פה זה צינור אחד, יציאה אחד, מקום אחד. אז למה קורה לאורות? לאורות עכשיו יש חיבור גמור. לכן, בעזרת השם נראה שלכן קוראים לזה עקודים. עקוד מלשון קשור. אז האורות כביכול מתקשרים. רק אנחנו צריכים להבין איזה אורות, איפה הפנימיים, איפה המקיפים וכו'. ומה זה האלפים, איזה מהם זה אורות, איזה מהם זה כלים. זה מה שהולכים ללמוד עכשיו. אז הרי שהם יוצאים דרך צינור אחד בלבד, והטעם כי כל מה שהאורות מתרחקים ומתפשטים למטה, כך יש יכולת להשיגם ולקבלם. ולכך אין חשש אם נתחברו המקיפים עם הפנימיים. זאת אומרת, שבמקום הגבוה, אז אי אפשר להשיג את האורות האלו. אם היו מתחברים באוזן, אז נגמר. הכל כביכול מתבטל. למה?
כי זה שלמטה ממנו בחותן כבר הוא לא יכול לקבל את האורות האלו. אבל שיצא מהאוזן לא יתחברו. יצא מהחותן לא יתחברו, עכשיו בפה יותר קל, כי זה יותר נמור. ראינו שמקום היציאה קובע את הדרגה של האור. לא בפנימיות הגמור. כי בפנימיות הגמור אין הבדל. למעלה למטה אין הבדל. בפנימיות הגמור האור לא משתנה. אבל מקום היציאה, כיוון שהוא נמוך יותר, אז האור, זה נקרא שהאור מתעבה, שהאור מתעבה, לכן זה דרגת אור אחר. דרגת אור אחר. אז על זה הוא אומר, ולכן אין חשש אם נתחברו המקיפים עם הפנימיים. והנה כיוון שכבר נתחברו האורות המקיפים והפנימיים יחד, לכן התחיל כאן להתהוות ולהתהוות, כן, בחינת הכלים. זה נקרא התהוות הכלים, שמתהווים, נעשים, לשון הווה, זה מלשון הווה, שנעשים הכלים הכוונה. אלא שהם זקים בתכלית כמו שנבאר, לפיכך עדיין לא נתגלה כאן רק בחינת כלי אחד בלבד. אבל האורות היו נחלקים לעשרה אורות. זאת אומרת, יש פה קושי. כי אתה אומר, זה מה שהוא הולך להגיד אחר כך. מה הקושי? מה זה המקום של הכלים האמיתי? איפה המקום הזה? איך קוראים לו? קוראים לו אצילות. עכשיו, איפה אתה נמצא? בעקודים. אתה לפני עולם האצילות. אז למה זה כלים? אז הוא אומר, אתה צודק. זה רק בערכין. בערכין לאור זה עיקרי כלי. אבל זה לא מקום האמיתי של הכלים, לא. לכן הוא קורא לו כלי אחד. קורא לו כלי אחד. אז כלי אחד, איפה עשרה אורות, איפה עשרה ספירות, אם זה כלי אחד. אומר זה ככה, זה כמו השנתות שיש לך בכלי. בכלי של הבישול והאפייה וכו'. אתה רוצה למדוד כל מיני דברים שאתה רוצה למדוד, בין ביבש, בין בלח, יש למה קווים. הקווים האלו זה נקרא שנתות. הקווים האלו, אז כל קו זה מידה. אז קו יכול, ככה זה כלי אחד, עם שנתות, ככה זה מתחלק לעשרה ספירות. עשרה ספירות. כי זה עוד לא מקום הכלי ממש. זה לא מקום הכלי ממש, לכן זה מתחלק, קו יכול בכלי אחד, בכלי אחד. ובחינת כתר, כך הוא קורא לו. ובחינת כתר. זה כלי אחד, זהו. זאת אומרת, רק בערכין לאורות זה נקרא כלי. אבל הוא לא רוצה שתבין שזה כלי גמור. זה מה שהוא אומר. אבל בערכין לאוזן וחותם, שם לא היה חיבור של האורות, בערכין לזה, ודאי שיהיה פה כלי. אז זהו, זה הנקודה, זה הנקודה שהוא רוצה להדגיש. עכשיו, רואים עכשיו, בעזרת השם נראה מה המקור בתורה. איפה כתוב בתורה על האורות האלו? ולמה לא הביא לגבי החותם והאוזן שמעל החותם? למה לא הביא פסוק? כי בתורה לא יכול להביא ראיה בדבר שאין לו כלי. כי כל התורה זה כלי. כדי לקבל תורה צריך כלי, הבנת? אז לכן המקור הראשון שהוא מביא בתורה זה רק שהאורות מתחברים. הוא כמו זכר ונקבה. שבלי זכר ונקבה אין פה אדם שלם. אין פה אדם שלם. אז אין לך מה להביא מהתורה. מה תביא מהתורה? איזה ראיה תביא מהתורה? הבנת? באורות שאין להם כלי ולא מתחבר. לכן המקום הראשון שהוא מתחיל להביא ראיה מהתורה, זה דווקא בעקודים. ואז נראה עכשיו את הראיה, זה בפסוקים עם יעקב אבינו. ולבן עם הפרות, עם העקודים והעקודים כן, וזה. כן, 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 זה המקור, נכון? זה כן, המקור. בשביל. רק הוא יקרא לנו את הפסוק עם הבנה אחרת לגמרי. לגמרי. ההבן הרמאי הזה, הרמאי הזה, נכון? הוא החליף מזכורתי 10 מונים. אומר על שיח הקדוש 100 פעמים. 10 מונים יעני 10 כפול 10. אז אומר על שיח הקדוש רבי משה שיח 100 פעמים הוא החליף לו את המזכורת. רמאי או לא? עכשיו נראה, הוא יקרא את זה אחרת. לבן זה לובן העליון. יעני זה אק. בסוד, המילת לבן בתורה זה יותר עליון מיעקב. כי בסוד יעקב, תכף נראה, זה הצילות. מה לבן עושה לי? בסוד מה זה? זה לא, בסוד זה לא קובליינה. הוא לא קובל, הוא לא מתלונן. בסוד זה הפוך. הוא אומר, תראה מה אק עושה לי להצילות. הוא מתקן אותי. מנדע, כי יעקב זה הצילות. לבן, לובן העליון זה אק.
אז מה, תראה מה לבן עושה לי, הכוונה שהוא מתקן אותי. רק תבינו שבתורה, בתורה אפשר לקרוא את זה בכמה אופנים. אני אתן לכם עוד דוגמה, שבתורה יש ארבע אופנים לקרוא, בגדול, אבל כל אופן יש לו 70 פנים לתורה. ויש לו, אתה יכול להגיע עד שיש, עד 60 ריבו, 600 אלף פירושים על כל דבר ודבר. חוץ מ-70 פנים. ו-70 פנים כפול 60 אלף פירושים. שתבין, 600 אלף, 600. כאילו, 70 פנים ו-600 אלף פירושים. בקיצור, מצאתי על כל פן, מצאתי זה, הגעתי ל-2,800,000, משהו כזה. כן, עשיתי חשבון פעם. יצא לי 2,800,000. בקיצור, הרבה פירושים. אז בקיצור, אתה, בגדול, זה ארבע. זה עולם העשייה, זה הפשט. עולם הרמז, רמז זה עולם היצירה, זה רמז. והדרשה, דרש, נכון? זה עולם הבריאה. עכשיו, סוד זה עולם האצילות. לכן סוד אין לו הגבלה, אין לו כלום. על זה לא שייך להגיד, כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש, משה ידע בסיני. לא שייך, על הסוד לא שייך, תגיד את זה על הדרש, על הדרמז, על הפשט, בסדר, תגיש. כי הרי רוב הפסוקים בגמרא זה דרשות. זה דרשות, תבינו את זה מה. כשהיינו בישיבה פשוט, היינו צריכים לדעת טוב את הפשט לפני שנלמד את הגמרא, כי בדרגה זה, בגמרא זה דרשה. בסוף תחשוב שהפשט של הפסוק זה הדרשה. וזה לא נכון, רוב הפסוקים בגמרא זה דרשה. זה דרשה, זה נקרא דרש, מנדה. אבל זה לא פשט של הפסוק, הרבה פעמים, ולכן, זהו, זה ארבע, אופנים באופן כללי, אני אומר באופן כללי. דוגמה, מה קשר בין עולם יצירה לרמז? מה קשר? הקשר איך אני קורא את התורה, למשל, ביריב בין רועי אברהם לרועי צאן, שמה אומר רבי שמעון, בוא נסביר לך למה אין יוד, יש יוד. אתה פותח את הספר תורה, אתה רואה שיש לנו גרסה אחרת. הוא אומר אין יוד, אתה רואה יוד, הוא אפור, אני עכשיו צריך לבדוק, הוא אפור. או יש יוד, אומר לך אין יוד. פתחתי את כל הספרי תורה, כולם, למשל, אם לסורך העניין, אם זה יוד, אז מה, אלא מה? את בא, המפרשים מסבירים, שבכביכול, בעולם, בשורש נשמתו, בעולם שהוא דורש את התורה, שם כתוב לי יוד, שתבין על מה מדובר. טוב, זה דרגה של רבי שמעון. נשמתו מאבא ואמא. רוב הנשמות של עם ישראל זה מיזון. בנים אתם לאדוני אלוהיכם. מה זה השם אלוקיכם? השם זה זה, אלוקיכם זה נוק. אז זה איזון, נכון? וזה בנים, זה רוב הנשמות. עכשיו, הצדיקים באים מהנשמות של אבא ואמא. לכן, למען אחי ורעי. כביכול שהנשמות של הצדיקים זה, כמו אחים לזון. כשאיזון כביכול, הם בני בכורי, בני בכורי ישראל, בני בכורי יעקב, יעני זה זה, זה הפרצוף זה, זה הבכור. על נשמות של הצדיקים, כביכול הם אחים לזון בנשמות, בעולם הנשמות. לכן משה רבנו, הוא היה בעלה דמטרוניתה. מנדה, מטרוניתה, מטרוניתה זה השכינה בנשמות, בעולם הנשמות, כן. כי הוא בא מאבא ואמא, אתה? צריך לעבור דרך זון, כולם עוברים דרך זון, אבל רק להגיד לך את השורש של הצדיקים. לא משנה, זה היה מאמר מוסגר, בוא נראה את הפסוק. והרב, למה משה לא יכל לחדש את הכל בסוד, שאמרת שזה לא שייך? כי ברגע שאתה מגביל את הסוד, אז זה לא עולם האצילות. זה לא עולם האצילות. כי עולם האצילות זה ייחוד גמור, אין פירוט שמה. אז אין הגבלה. לכן אמר הוא כותב, עד אין קץ. אין קץ, אבל מבריאה ומטה מתחיל עולם הפירוד. ואני יכול לשים קץ, ולמה אני יכול לשים קץ? כי בריאה, יצירה, עשייה שאתה מכיר היום, כל זה הולך להתבטל. כן? כי לעתיד לבוא יהיה רק עולם האצילות. הכל חוזר לאצילות. כי נראה את זה בעולם, כשנלמד את הנקודים, בעולם הנקודים נלמד, שבעצם לא היה בריאה יצירה עשייה, לא היה. זה שבירת המלכים שגרם את זה. שבירת המלכים גרמה
לבריאה יצירה עשייה, אבל הם לא היו, לא היו קיימים בכלל. אז מה התיקון? 6,000 שנה, לתקן את זה, להחזיר את כל הניצוצות הקדושה שנפלו בבריאה יצירה עשייה, להחזיר אותם לשורשם. איפה השורשם? באצילות. ולכן זה מתבטל בסוף. זה מתבטל לגמרי. אז זה הסיבה, זה הסיבה שאתה לא יכול להגיד לי, שאתה לא יכול להגיד לי שבעולם האצילות בסוד זה מוגבל. אם זה מוגבל, אז מה? אז מה לעתיד לבוא? אז יהיה מוגבל, אז לא ממשיך. לא, לא מוגבל. בסדר? אז בואו נראה עכשיו איך לקרוא את הפסוקים לפי הסוד. ואלו האורות הנקראים עקודים פירוש. העניין הוא, כי הנה, אתם יודעים, בראשונים שכתוב פירוש, נכון? אז גם המערכו, מערכו זה כמו סגנון ראשון, כי הוא היה תחילת האחרונים, הוא היה סוף הראשונים. אז הסגנון הוא הכל כמו הראשונים. כשכותבים לך פירוש מהכוונה, יש פירוש אחר, אבל אני אומר לך פירוש שאני רוצה כאילו, הפירוש שאני רוצה שתבין, אני אומר לך עכשיו, זה נקרא פירוש. הכוונה שיש פירוש אחר, אבל אני אגיד לך את הפירוש שלי. ואלו האורות נקראים עקודים פירוש. העניין הוא, כי הנה כתיב, ואשא עיניי, ואראה בחלום, והנה העתודים העולים על הצאן, עקודים נקודים וברודים. וגם כתיב, עקודים נקודים וברודים, כי ראיתי את כל אשר לבן עושה לך. כך כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא מדבר עם יעקב אבינו. יפה. שראיתי את כל אשר לבן עושה לך. ובפסוקים אלו רמוזים כל בחינות האלו שאנחנו מדברים כאן. כי לבן הוא סוד לובן העליון אשר הוא קודם אל כל האצילות הזה, והוא היה עושה כל אלו הבחינות שהם עקודים, נקודים וברודים לצורך האצילות, שיעצל אחריהם אשר הוא נקרא בשם יעקב. והתחיל, זאת אומרת ככה, מי זה שהוא עושה את כל זה? זה לבן, זה לובן העליון, הכוונה זה אק, קדמון לכל הקדומים. והתחיל בעקודים, כי הם האורות היוצאים מן הפה של אק. מנדה, הוא כאילו, הוא רוצה לתרץ, אז למה הוא לא התחיל מאחף? למה הוא לא התחיל מאוזן, חותם? למה הפסוק התחיל מהאור? זה מעין השאלה ששאלתי אתכם מקודם. למה התחיל דווקא מעקודים, שזה האורות שעושים מהפה? הוא אומר, והתחיל בעקודים, כי הם האורות היוצאים מן הפה של אק, אשר בהם התחיל גילוי הוויית הכלים. אז זה מה שאמרתי לכם. כי בלי כלים, התורה לא יכולה לדבר. לדבר על מה? על אור שאין לו כלי. לכן זה התשובה. התשובה היא שהתורה מדברת איפה שיש כלי. גילוי הוויית הכלים להיות 10 האורות האלו פנימיים ומקיפים, מחוברים ומקושרים יחד בתוך כלי אחד, אשר לסיבה זו נקרא עקודים, מלשון ויעקוד, ויעקוד את יצחק. רצה לומר ויקשור, וכמו שנבהר בעזרת השם, אז זה הקשירה. מה זה הקשירה? בין המקיף לפנימי. אבל האורות היותר עליונים של האוזניים והחותם לא נתבארו בפסוק הזה, כיוון שעדיין לא נתגלה בהם הוויית הכלי. ואחר כך למטה נבאר בחינת הנקודים והברודים, שבסופו של דבר זה עיקרי הצילות, זה אותו מקום. נקודים, ברודים, הצילות זה אותו מקום. רק בהתחלה קוראים לו נקודים, אחרי זה משתנה השם לברודים, ואחרי זה נהיה אצילות. זה אותו מקום. אז לכן זה כתוב בפסוק, עקודים, נקודים וברודים. זה הסדר. שלושתם אותו מקום, או רק הנקודים וברודים אותו מקום? מה זה שלושתם? גם העקודים? לא, ממש לא. רק הנקודים והברודים. ואצילות. ואצילות, ועולם האצילות, כן? כי יש מילה אצילות, זה מילה כללית לכל המעציל שמעציל, הבנת? הוא מעציל את הבריאה, אז קוראים לזה האצילות. האצילות, הכוונה, הבריאה. אז יש שם כללי של אצילות שזה בריאה. אבל פה אני דיברתי על עולם האצילות. על עולם האצילות,
שזה גם כן אותו מקום של נקודים וברודים. אז כשאמרתי שלושתם, זה נקודים, ברודים ואצילות. אבל עקודים פשיטה, זה מקום אחר. עכשיו נמשיך. והנה בהתחבר האורות הפנימיים עם אורות המקיפים תוך הפה. לכן בצאתם יחד מחוץ לפה. קשורים יחד הם מקים ובתישים זה לזה. ומבין ההקאות שלהם מתיילת הוויד בחינת הכלים. שים לב, הוא אומר מתי ההקאה הזו קורית. לכאורה החיבור בתוך הפה. אבל בתוך הפה אין הוויית הכלים, אין. זאת אומרת יותר מדי חזק. לא מדי, אי אפשר. גם בחוץ נראה שכדי לראות את הכלי באמת, אנחנו צריכים לראות, אנחנו בעזרת השם נלמד שהאורות חוזרים לפה. הם צריכים לחזור לפה. אז נראה את הכלים באמת. אז כל שכן בתוך הפה עצמו לא שייך לראות את הכלים. לכן, מתי? בצאתם. בצאתם יחד מחוץ לפה. קשורים יחד הם ומקים ומבטשים זה בזה. ומבין ההקאות שלהם מתיילד הוויד בחינת הכלים. ולכן נקרא מקום זה פה. למה? כי פה גמטריה סג וכבית אותיות. כי הכלים הם כבית אותיות. בטנטה גם כן, זה כאילו כזה מלכות זה כלי. אז האותיות זה הכלים. לכן מה זה פה? זה סג. למה זה סג? כי זה עבדי סג. אנחנו בעבדי סג. מה זה כבית אותיות? זה הכלים. יפה, אז זה נקרא פה. פה זה 85, סג וכבית 85. והנה בחינת האותיות. הם הכלים כנודע. ולכן נרמז בפה שם סג ועוד הכבית אותיות. לרמוז על מה שנתחדש במקום הזה עניין גילוי הוויית הכלים שנתגלה בכאן. על ידי כבית אותיות. והנה מן הפה הזה יצאו 10 ספירות פנימיים ו10 ספירות. בסדר? לא, תלכו לפי הגרסה שלי כי זה הכתבי יד. זה הכתבי יד. והנה מן הפה. אבל זה גם לפי המשפט זה ודאי צריך להגיד 10 ספירות. פשוט. והנה מן הפה הזה יצאו 10 ספירות אורות פנימיים ו10 מקיפים. אז ודאי יותר מדויק. זה 10 ספירות. מה זה, איזה 10 ספירות? יש לך אורות פנימיים ו10 מקיפים. כאן 10 אורות מקיפים. זהו, זה בסדר גמור. ונמשכים. כמו שאמרתי, זה לא 20 ביחד. זה מה שהוא רוצה להגיד. אפילו שזה 10 מקיפים, 10 פנימיים, זה לא 20. זה לא ביחד, זה לא 20, זה 10, זה 10. כי זה מקיף ופנימי, זה 1. בדיוק, נכון. אקזקטמון, סרס 10, נכון. ונמשכים מכנגד פנים עד הטיבור של זה האדם. וזהו עיקר האור. אבל, גם כן, הוא מאיר דרך הצדדים, וכל הסביבות האדם הזה על דרך הנזכר לאל באורות האוזן והחותם. כמו שאמרנו בדיוק, זאת אומרת שהאור הזה המקושר, תכף אחרי זה נלמד איפה הפנימי ואיפה המקיף בתוך הפה עצמו, נלמד, הוא יבוא, זה בקטע הבא. אבל מה שהוא רוצה להגיד עכשיו, כשיוצא האור עם הכלי, זה יצא עכשיו עם הכלי, עכשיו יוצא רק דרך הפנים, עד איפה? עד הטבור. כי באור האוזן זה עד שיבולת הזקן זה פה, בלי לגעת כמובן. האור של החותם זה עד החזה. חזה זה השליש העליון של התפארת. עכשיו האורות האלו של העקודים מהפה עד הטבור. עד הטבור של אדם קדמון. בסדר עד פה? אבל זה למה אריזל אומר שצריך לכסות בטלית עד לאזור פה? יש קשר לזה? יש קשר, אבל לא מבחינה זו. זה מבחינת המלכות, זה בגלל רחל, שמתחילה מהחזה, שהכתר דה רחל מתחיל מהחזה. הבנת? זה אתה מדבר על הטלית שכתוב בשאר הכוונות. יפה.
אבל זה לא כפשוטו שאתה צריך תעשה תלית קטן, כאילו שמגיע לשם. אני פעם ראיתי אחד במקווה, הוא היה לו תלית עד החזה. אז אמרתי לו בצחוק, מה, לקחת את התלית של הבן שלך, כאילו של הקטן? אז הוא אומר לי, לא מה פתאום, עשיתי כמו שאר הכוונות. אז הוא עשה ממש תלית קטן, ממש, שמגיע לפה. כפשוטו, כאילו הוא עשה. אבל זה לא, בסדר, זה לא נכון, זה לא נכון לעשות ככה. הבנת? הכוונה זה באמת תלית גדול או תלית קטן? הוא עשה תלית קטן, תלית קטן הוא עשה ככה. אבל הכוונה זה לתלית גדול, לא? מי אמר? מישל. לא, תלית גדול זה קצת אחרת, כי הוא אומר שתיים קדימה, שתיים הזה, וצריך גם, לכן אתה עושה את ה... אתה משליך את הציציות, בוא, אני לא מעדיף לא להערבב שמחה בשמחה, איך שאומרים. לא נערבב שמחה בשמחה. זה כבר מספיק נתונים יש פה כדי להתרכז בנתונים שלנו. אז בנתונים שלנו מה יוצא? שעיקר האור יוצא מהפה עד הטבור, נכון? אבל הערה מכל הצדדים. אותו דבר הוא אמר לגבי אור האוזן, שהעיקר יוצא בפנים, הערה מכל הצדדים. אותו דבר בחותם, העיקר יוצא בפנים עד החזה, והשאר מהערה בכל הצדדים. עכשיו, באור השלישי, שזה הפה, שזה סג וכבית אותיות, גם כן יוצא מהפה, דרך הפנים עד הטבור דאק. זה עיקר האור. הערה של האור בכל הצדדים. עד פה בסדר? והנה, באוזן ובחותם לא היו רק בית בחינות של אור, נכון? באוזם ובחותם לא היו רק בית בחינות של אור, ולמה? אתם זוכרים? פשוט אמרתם לי עכשיו. למה? כי שם היה מקיף ופנימי. נכון? כמה בחינות זה? כמה? יפה, יפה. עכשיו נראה, נראה, זה בעזרת נהיה כפול עכשיו. נהיה כפול. במקום שתיים עכשיו נהיה כמה, כמה בחינות? ארבע. והנה באוזן ובחותם לא היו רק בית בחינות של אור, והם הפנימיים והמקיפים. אבל כאן בפה נכפלו הרבה חינות והיו שתיים שהם, תכף נראה למה. למה שתיים שהן ארבע? כי הנה הם בחינות אורות וכלים, והאורות נכפלו בסוד פנימי ומקיף. והכלים בסוד פנימי וחיצון. זאת אומרת, שבכלי יש נקרא אור של הכלי הפנימי, זה נקרא פנימי. והאור של הדופן הכלי, זה נקרא חיצון. זה נקרא חיצון. אז זה נקרא פנימי וחיצון. זה בכלי, בכלי, כן? החיצון, הכוונה זה הדופן. והפנימי זה הפנימי. אז אז אני אגיד, לכם איך זה עובד, שהאור המקיף הוא נכנס לדופן עד חצי עובי של הדופן, של הכלי, חצי עובי. והאור הפנימי הוא גם נכנס בדופן עד חצי עובי. ובחצי עובי נפגשים אור המקיף ואור הפנימי. אור המקיף ואור הפנימי נפגשים בחצי עובי, ככה הכלי יש לו גם את האור הפנימי וגם את האור החיצון. בסדר? רק מאמר מוסגר, שבעזרת השם נלמד את זה. אבל בעיקרון מה שהוא אמר עכשיו, שבאורות יש לך מקיף ופנימי, ובכלי מה יש לך? יש לך פנימי וחיצון. הלאה. ואלו הדלת בחינות, הם בחינת גילוי. אותם הדלת אלפין. הנה זה חשוב עכשיו. הנזכרים לאל שהיו בחותם. אתם זוכרים, למדנו, זה מה שעשיתי סיכום לגבי הארבע אלפין. אז הארבע אלפין, הם יהיו, זה יהיה בחינות הארבע בחינות שראינו עכשיו. שזה יהיה בחינה של אור פנימי ואור חיצון של הכלי, וזה האלפין יוד וו דלת. ציור של יוד וו דלת זה יהיה הם, ויהיה האלפין של יוד וו יוד, זה יהיה מקיף ופנימי של האור, של האור. וזה יהיה בחלק הימני של הפה, זה האור. ובחלק השמאלי של הפה זה הכלים. כי האור עבר ונמשר דרך פנימיות האדם הזה. ויצא דרך הפה, והנה הבית אלפין,
כן, בית אלפין, שציורם, אתם זוכרים הציור של האלפין האלו, איך אני כותב את האלף הזה, י' ו' י' שתיים, הם מאור פנימי ומקיף, בסדר? את השתי אלפין שזה י' ו' י' זה אור פנימי ואור מקיף. עכשיו, השתי אלפין, בית אלפין, שציורן י' ו' ד' הם בית בחינות הכלים פנימי וחיצון. ברור? י' ו' השתי אלפין שאני כותב י' ו' ד' זה השתי בחינות של הכלים. פנימי וחיצון. בסדר? והשתי אלפין של י' ו' י' זה מקיף ופנימי של האור. ואלו הדלת בחינות הם עצמן בחינות בית האוזניים ובית נגבי החותם שנתגלו כאן בפה. זאת אומרת, נכון שעכשיו אתה רואה אלפין, לא ראית את זה באוזן, לא ראית את זה בחותם, אתה רואה את זה בפה. אז מה זה, דבר חדש? דבר חדש? לא. זה אותו אור שמה? שנמשך בפנימיות ויוצא. הגילוי שלו שונה, אבל זה אותו אור. אפשר זה עמקות, זה עומק גדול פה. אתה יכול להבין הרבה דברים בזה, הרבה, הרבה. הרבה. זה כמו, תגיד עכשיו הפרצופים, אז מה, יש כמה פרצופים. זה כמו, אני אגיד לך, זה כמו השאלה ששאל אחד, שאל את הריבש. ריבש, הוא היה בסוף הראשונים, בזמן הרן, כן, זה בסוף הראשונים, הריבש, רבי יצחק בר ששת. ואחד שאל אותו, אני לא מבין, הנוצרים מאמיני השלושה. זה עבודה זרה או לא? יפה. אומר המקובלים מאמיני העשר. זה עשר ספירות. זה גם עבודה זרה. במקום שלוש, עשר. נו, מה, אז מה? זה לא עבודה זרה? כך הוא שאל. אז פה אתה מקבל את התשובה. הוא אומר שהיה לו חבר מקובל, אז הוא ענה מה שהוא ענה. שבאמת זה, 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 זה כמו שיש בתפילה, שיש לפעמים הוויה עם סגול, הוויה עם, עם, עם שבע, הוויה עם חיריק וכו'. זה הספירות. אבל זה אור אחד, כאילו זה אין סוף אחד, ואיך הוא מתגלה לפי הלבוש. פעם הוא מלובש בחסד, פעם מלובש בגבורה, פעם מלובש ככה. אבל פה, אתה יכול להגיד עוד תשובה. עוד תשובה, וזה יסוד גדול. שמההתחלה, מהתחלת הבריאה, מהצמצום, עד הסוף, כשאני אומר עד הסוף זה כפשוטו, עד החומר הכי חומרי, זה הכל אותו אור. השאלה איפה הוא יצא, איך הוא התלבש, מה קרה איתו בדרך, אבל בסופו של דבר זה אותו אחד. אתה מתחיל את זה פה. כי פה, למה הוא התחיל עם אחיו? כי פה זה היסודות של כל השתלשלות העולמות. כי המשחק בפנימי יורד עד למטה. עד למטה זה עד קרקעית הצילות. יפה. נו, אז אני שואל אותך שאלה. פה הוא יוצא בכל מיני כיוונים אחרים. נכון. אבל בעומק, בפנימיות הוא אותו אור. יפה. עד קרקעית הצילות. יפה. אני שואל אותך שאלה. עכשיו, מה שיוצא בבריאה, יצירה ועשייה, שם כבר הוא לא ממשיך, נכון? אז זה מה זה? אור אחר? אז מה זה? מה זה? מה זה אומר? מה זה? אבל זה אותו אור, זה למה מלמיה. זאת אומרת, שגם אם עכשיו אני אומר לך, זה מפסיק בתחתית האצילות, אבל ההערה חייבת להימשר. הם לא הם בדיוק כאן עולם. אמרנו, להרחיב את העולם, לא צריך טנקים, לא צריך כלום. זה כמו שיער שאתה מוצא מהמרק. פשוט מאוד, פשוט מאוד. אתה מוציא את האור, נגמר הסיפור. עכשיו אומרים פטמט, נגמר. נגמר, לא נשאר שום דבר. לא נשאר זכר. לכן ככה גם כן, כשאני מוציא את הניצוצות דקדושה מהקליפה. מתים, נגמר. מה יהיה לעתיד לבוא? זה יהיה לעתיד לבוא. מוציא מהקליפה, מהחיצונים את האור הקדוש, נגמר. נגמר. לא נשאר כלום. אז בואו נמשיך. הבנת, זה רק היה מאמר מוסגר שאתה לומד את זה מפה.
לכן הוא מדגיש, זה אותו אור. משהו מתגלה באוזן ה, משהו מתגלה בחותם דלת וב. ומה שמתגלה עכשיו בפה 4,000 כלים ואורות, זה אותו אחד. השאלה איך הוא יצא, איפה הוא יצא, אימה הוא, ואיך הוא מתלבש. מדע, זה הנקודה. אז בוא נחזור. אומר, ואלו הדלת בחינות הם עצמם בחינות בית האוזניים ובית נגבי החותם שנתגלו כאן בפה. כי מן האוזן ימין נמשך האור ויצא דרך הפה בסוד אור מקיף. ומחותם ימין נמשך ויצא דרך הפה בסוד אור פנימי. ומין אוזן שמאל נמשך ונעשה בחינת חיצוניות הכלי בחוץ לפה. ומחותם שמאל נמשך ונעשה פנימיות הכלי, פנימיות הכלי. מה הוא אומר? איפה זה עובר? איפה? בחוץ, בפנים, איך זה עובד? הרי אתה אומר לי, אתה אומר לי שהאור של האוזן, כן? הוא יוצא בחותם. אז איך עכשיו האור של האוזן יצא מהפה? זה לא סתירה? נו, בשער הקודם לא למדנו ככה. למדנו שתי אורות. או האור שיוצא מהאוזן בחוץ, אם זה צד ימין, זה מקיף, עד שיבולת הזקן, זה מקיף. מהאוזן עד שיבולת הזקן, זה מקיף. נכון? מהאוזן שמאל עד שיבולת הזקן, זה פנימי. זה מה שיש. או, האורות הפנימיים, איפה הולכים? לחותם. לחותם. זה מה שלמדנו או לא? כן? אז מה קורה עכשיו? מי החותם? או, אבל הוא לא אומר את זה. אז מאיפה יש לך את זה? אתה אומר מסברה. אתה אומר מסברה. מה אתה אומר? גם מסברה. לא, זה הגיע לפה. אני רק שואל איך זה הולך בלי לעבוד דרך האוזן, זה הולך לפה, איך זה עובד. אז יש פה שתי אפשרויות. או אפשרות כמו שהוא אומר, לא, לאו דווקא. שזה אוזן, בפנימיות, הכל בפנימיות פה. כי הוא לא מהחיצוניות נכנס לפה, לא. הכל בפנימיות עד הפה ואז יוצא מהפה. אז אפשרות ראשונה זה כמו שהוא אומר, שלאו דווקא. שמה? שמהאוזן לחותם, מהחותם לפה. רק הוא דיבר על השורש. מה השורש? זה האוזן. לכן אמרתי לך, מהאוזן עד הפה. אבל זה לא בא לשלול שזה לא עבר דרך החותם, פשוט. זה כתוב גם כן באריזה, על התירוץ הזה, לגבי אבא ואמא. לגבי הנשמות שבאים מאבא ואמא. כי מצד אחד הוא אומר שכולם עוברים דרך זאת, הכל עובר דרך זו, הכל. הכל בכל מכל כל. אז איך יכול להיות? יש נשמות מאבא ואמא? זה לא עובר דרך זו. לא. גם אם הנשמות, השורש שלהם הם מאבא ואמא, חייבים לעבור דרך זו. מנדה. אז אם מעין התשובה שהוא אמר, שזה לאו דווקא, חייבים לעבור. עכשיו בוא נראה מה האפשרות השנייה. הנה חינמי, מה יש בזה? נכון שכל האור מגיע עד החותם. אז אפשר שחלק ילך ישר מהפה. נכון? אז עומד ככה, בפנימיות, כן, בפנימיות. האור הולך לחותם, אבל חלק יכול להמשיך ולרדת בפה. האם זה מסתבר או לא? אז בואו נראה למה זה לא יכול להיות וזה לא מסתבר בכלל. בסדר? אני אקרא פה ונראה למה זה לא מסתבר. ולמה חייבים לומר שזה לאו דווקא. בואו תראה. ואלו הדלת בחינות הן עצמם בחינות... בחינות בית האוזניים. בית האוזניים ובית נגבי החותם, שנתגלו כאן בפה. כי מן האוזן ימין נמשך האור, ויצא דרך הפה בסוד אור מקיף. ומחותם ימין נמשך ויצא דרך הפה בסוד אור פנימי. ומן אוזן שמאל נמשך ונעשה בחינת חיצוניות הכלי. ובחוץ לפה וחותם שמאל נמשך ונעשה פנימיות הכלי.
ואילו הדלת בחינות נכנסו בפה. כי הנה בפה יש בחינת הבל ובחינת דיבור. והנה ההבל הוא בחינת האור, והדיבור הוא בחינת אקלי. והנה יש בפה הבל ודיבור עליונים בלחי העליון, הבל ודיבור תחתונים בלחי התחתון. ונמצא כי הבל העליון הוא אור מקיף, והתחתון הוא אור פנימי, ודיבור העליון הוא כלי חיצון, והתחתון הוא כלי פנימי, והאור והאורות והאורות שהם ההבלים הם בימין הפה, והדיבורים שהם הכלים הם בשמאל הפה. אז בואו נעשה סיכום ונראה איך זה עובד. אני מחלק את הפה לשתיים, ואת חלק הימין של הפה, חלק השמאל. זאת אומרת, האור המקיף זה בלחי העליון בימין הפה. עכשיו, האור הפנימי זה לחי התחתון בימין של הפה. עכשיו, איך קוראים לזה? הפנימי, כן, הפנימי והחיצון, נכון? נבא בבחינת אבל ובחינת דיבור, יפה. אבל בחינת זה אמרנו. עכשיו נמצא, כי אבל העליון, הנה, אבל העליון זה אמרנו. אבל דיבור, הנה הגעתי לדיבור. זאת אומרת ככה, המקיף והפנימי שזה ימין הפה, המקיף זה לחי העליון, הפנימי זה לחי התחתון, זה הבל. זה לא דיבור, זה הבל. אבל הדיבור זה בצד שמאל. עכשיו, הדיבור העליון הוא כלי חיצון. לזכור שבעליון זה כלי חיצון. כי למה לזכור? כי הוא הולך לשאול שאלה בזה. בחום לזה. בפרק ב' יש לו שאלה על זה. כי לכאורה, מה יותר חשוב? הפנימיות הכלי הוא החיצון. הוא החלק החיצון של הכלי. פנימיות הכלי או חיצוניות הכלי? מה לכאורה, מה יותר חשוב? פנימיות. פשיטה, מה? גם בגוף, פנימיות. גם בסיר, מה? מה אכפת לך שבחוץ בסיר יש לא יודע, כל מיני סחיטות וזה. אבל בפנים הוא טוב, אתה מבשל, מה אכפת לך בחוץ? נכון? לא בטח. אז ודאי. אבל פה לכאורה, במקום הגבוה, לא, בסדר, אבל במקום הגבוה שבלחי העליון, יש לך חיצוניות הכלי. וזה בא מאוזן שמאל. אתה זוכר? זה בא מאוזן שמאל. ומאוזן שמאל, שזה יותר גדול מחותם שמאל. אז מאוזן שמאל אני עושה חיצוניות הכלי. ומחותם שמאל אני עושה פנימיות הכלי. מה היה צריך להיות? לפי התשובה שלכם. לפי התשובה שלכם שהפנימיות הכלי יותר חשוב, היה צריך להיות שמהאוזן שמאל אני עושה פנימיות הכלי חזק וברור, ומחותם שמאל, בסדר, זה נשאיר לפרק ב', פעם הבא בחלק ב' נראה את זה, כי צריך ללמוד את זה, כך הוא שואל, ואז הוא הולך לתרץ, יש לו תשובה. אבל מה שאנחנו צריכים לסכם, בדיוק איך זה פועל פה. בסדר? זאת אומרת, אתם מסכימים, כן? שמה? אני חוזר. זאת אומרת ככה, אני חוזר עכשיו. מאור האוזן, יש לי בלחי העליון אור מקיף. בצד ימין. מהנחיר הימני, חותם. מהחותם בצד ימין. אני יורד ומה? ויש לי אור. פנימי, לא, לא, לא כלי, אור פנימי, בלחי התחתון בצד ימין. עכשיו, באוזן שמאל, יש לי חיצוניות הכלי, זה לחי העליון בצד שמאל. מהנחיר השמאלי, שזה חותם שמאל, מהנחיר השמאלי, יורד, כן? האור הזה יורד לפה, ויש לי פנימיות הכלי, וזה בלחי התחתון בצד שמאל.
ונמצא. אבל העליון הוא אור מקיף והתחתון הוא אור פנימי. ודיבור העליון הוא כלי, החיצון והתחתון הוא פנימי. והאורות שהם ההבלים הם בימין הפה, והדיבור שהם הכלים הם בשמאל הפה. זהו, זה אומרת ככה. זה עכשיו המערכת הזו, חייבים לדעת את זה טוב טוב. אם זה לא ברור 100%, אז אי אפשר להתקדם, כי אחר כך הוא הולך להקשות על זה, כמו שאמרתי לכם. למשל, הוא הולך להקשות, איך יכול להיות? פנימיות הכלי לכל, כמו שהוא אומר, שרואים, שאתה רואה את זה בחוש. אתה רואה מזה בחוש, מה? סתם דוגמה, הנה, הבקבוק הזה אני שותה מים. קצת מלוכלך בחוץ. מה אכפת לי, המים בפנים? ודה, לקחת את זה מהמחסן, הוא היה שם חודש. מלא אבק מלוכלך, ואין לך איך לנקות את הבקבוק עצמו. אתה לא עושה מזה עניין. שבחוץ הבקבוק, מה אכפת לך? מה שפנימיות הכלי, שהמים בפנים, הכל בסדר, אתה שותה. ודה. אז זה מה שהולך לי עכשיו. אבל לפני זה אני רוצה שיהיה ברור. שיהיה ברור מה שקראנו. אז אולי אם אתם רוצים, אני מציע שאני קורא את הקטע, שהקטע הזה אני קורא את זה עוד פעם. בסדר? תשימו לב לכל הפחתים. ובעזרת השם פעם הבא, אנחנו צריכים כאילו עם כל הפחתים האלו, ללמוד את פרק ב' בסייעתא דשמיא פעם הבא, ואז תבינו מה הייתה השאלה, מה התשובה. כי עכשיו הוא בונה, תבינו, כמו שהוא אומר עכשיו, כמו שלמדנו עכשיו, שזה אותו אור, רק הוא מתגלה עכשיו בפה. אז הוא בונה לך עכשיו יסודות בהשתלשלות העולמות, כדי תמיד, ולמה הוא התחיל מפה, כדי להגיע למסקנה בסוף, שהכל קשור אחד לשני, ואין ניתוק בשום פנים ואופן. וכל העניין של חטא העגל, זה היה ניתוק. אלה אלוהיך. הוציא את היוד והמם של אלוקים, אלוהים חיים זה הבינה, הוציא את היוד והמם מהאלוקים הנשאר, אלה. אלה אלוהיך. אין יוד מם. אין חיבור עם הפרצופים העליונים. מה זה אלה? זה כביכול הזה. זאת. בלי קשר לאבא ואמא. ואתה, זה ניתוק. זה ניתוק וזה פירוד. זה עבודה זרה. גם מה שכתוב, הצלופחד, מקושש עצים וכו', זה לפי הפשעת. לפי הזוהר זה לא ככה ממש, זה לא ככה בכלל. לפי הזוהר הוא עשה פירוד בין זה לנוק. בין קודשה וחושרת הוא עשה פירוד. לכן הוא היה חייב מיטה. בגלל הפירוד. אתה, בגלל הפירוד שהוא עשה. זה בעומק. אז לכן פה הנקודה היא חשובה. שאתה מקבל עכשיו את היסודות, ובסופו של דבר אתה צריך להבין שהכל קשור אחד לשני בלי ניתוק כלל ועיקר. כי כל ניתוק, קודם כל זה פירוט, זה עבודה זרה, ודבר שני, אם יש ניקוד, תסביר לי איך יש פה אור, איך יש פה חיים, איך יש פה חיות בכלל. כל החיות זה בא מפה. בסדר, אז אני קורא את הקטע האחרון, את הקטע עוד פעם. והנה, באוזן ובחותם לא היו רק בית בחינות של אור, והם פנימיים ומקיפים. אבל כאן בפה נכפלו הבחינות והיו שתיים שהם ארבע. כי הנה הם בחינות אורות וכלים, והאורות נכפלו בסוד פנימי ומקיף, והכלים בסוד פנימי וחיצון, ואלו הדלת בחינות הם בחינת גילוי אותם הדלת אלפים, הנזכרים לאל שהיו בחותם, וכי האור עבר ונמשר דרך הפנימיות האדם הזה, ויצא דרך הפה. והנה הבית אלפים שציורם יוד וו יוד, הם באור פנימי ומקיף. ובית אלפים שציורם יוד וו דלת, הם בית בחינות הכלים הפנימי והחיצון. ואלו הדלת בחינות, הם עצמן בחינות בית האוזניים ובית נגבי החותם שנתגלו כאן בפה. כי מן האוזן ימין נמשך האור ויצא דרך הפה בסוד אור מקיף. לא תרצנו לגבי האור, איך יכול להיות? אז התשובה היא ככה. יש שתי סוגי אורות. יש אור שדרך מעבר, ואור שזה לא דרך מעבר. שאתה מביא את האור לספירה מסוימת, נהפך את האור לספירה, ואז מעבירה. אני אתן דוגמה, בסדר?
החבר שלך נותן לך 100 שקל, אתה אומר תעביר את זה ליצחק. עכשיו, מותר לך להשתמש בזה? לא, כי אתה מעבר בעלמה, אתה צינור, תעביר לו. אבל אם אומר לך לא, קח את זה. חודש, חודשיים, מה שאתה צריך. בסוף ההלוואה, מה שסיכמנו, כן? תן ליצחק 100 שקל. אבל בסוף החודשיים, מה שסיכמנו, כן? נסכם חודש, חודש, לא משנה. אתה מביא את 100 שקל, זה אותו 100 שקל? לא. וזה 100 שקל שלי, שאני נותן עכשיו ליצחק. כי 100 שקל הראשון, השתמשתי, הכוונה היה, מותר לי להשתמש. עכשיו, באורות, שתי אפשרויות. האור עובר בספירה ונהפך להיות הספירה עצמה, ואז מעבירה אורות, או יש לפעמים לא. האור רק זה דרך מעבר בעלמה, ולמשל, הספירה התחתונה מקבלת בדיוק אותו אור, רק דרך הפרצוף העליון. אז פה כשהוא אומר לך מהאוזן לפה, לא הכוונה שזה עובר ישיר, אין ישיר. הוא אמר לך מפורש שזה דרך החותם. אלא מה הוא רוצה להגיד לך? זה האור האוזן שעבר דרך החותם, אבל בלי להפוך להיות אור החותם. ומי החותם לפה? האור השני שהוא אומר לך חותם ימין, חותם ימין לפה, כי זה הפך להיות אור של החותם, דהיינו מביה, זה היה דלת וו, סתם דוגמה, כן? והאור הזה הוא עובר לפה. לכן הוא רק פנימי. והראשון הוא מקיף. אותו דבר בצד השני. כן, ברוך התשובה. זו התשובה, זה המלכו אומר. זו התשובה של המלכו בעץ חיים. בעץ חיים. אז הוא אומר ככה. ואלו ארבע בחינות שהם עצמם בחינות בית האוזניים ובית הנגבי החותם ונתגלו כאן בפה. אתה רואה? גלו בפה. כי מן האוזן ימין נמשך האור ויצא דרך הפה בסוד אור מקיף. ומחותם ימין נמשך ויצא דרך הפה בסוד אור פנימי. ומן אוזן שמאל נמשך ונעשה בחינת חיצוניות הכלי, בחוץ לפה. ומחותם שמאל נמשך ונעשה פנימיות הכלי. ואלו הדלת בחינות נכנסו בפה. כי הנה בפה. יש בחינת הבל ובחינת דיבור. והנה ההבל הוא בחינת האור והדיבור הוא בחינת הכלי. והנה יש בפה הבל ודיבור עליונים בלחי העליון. והבל ודיבור תחתונים בלחי התחתון. ונמצא כי ההבל העליון הוא אור מקי והתחתון הוא אור פנימי. ודיבור העליון הוא כלי. החיצון והתחתון הוא פנימי והאורות שהם ההבלים הם בימין הפה והדיבורים שהם ההבלים הם בשמאל הפה. בסדר? אז בואו רק נסכם את זה. אז נסכם את זה יוצא ככה, שמהאוזן, כן? מהאוזן ימין דרך החותם, אבל זה נשאר אור האוזן, הולך ללחי העליון בצד ימין, זה האור המקיף. בסדר? עכשיו, האור, החותם בצד ימין, זה האור של החותם ממש, שיורד לפה בצד ימין בלחי התחתון, זה אור פנימי. מפה יוצא הבלים, לא דיבור, הבלים. נעבור לצד שמאל. באור האוזן, אור האוזן שמאל, דרך החותם בצד שמאל, עובר עד הלחי העליון בצד שמאל, וזה הדיבור. זה האור המקיף של הדיבור. עכשיו, הצד השמאלי של החותם, שזה חותם שמאל, הצד השמאלי, יורד לחלק, בצד שמאל של הפה, ללחי התחתון. וזה הדיבור, וזה האור זה הדיבור ברום הזה, באור פנימי. הדיבור יותר גבוה מהאבל הרב, לא? מה כאילו... פתאום? לא? מה פתאום? הדיבור זה יותר גשמי. אבל אתה לא חותך, אתה לא מגביל אותו. אבל בדיבור אנחנו לא יוצרים משהו, לא בורים משהו? נכון, אז הגבלת את זה. הגבלת את זה, זה עשית לו כלי. זהו. למשל, אדם רוצה פרנסה, הוא מבקש, לא יודע מה, 100 שקל. אז הוא יגביל את הבקשה ל-100 שקל.
אבל אדם אומר לו שפע, ברכה, הצלחה, ברוחניות, בגשמיות, הוא לא הגביל את הפרנסה, הוא לא הגביל. אז לכן הוא יכול לקבל כל מה שרוצים משמיים. אין הגבלה. עדיף אולי לצעוק, במקום לדבר, אולי צעקה לשם? צעקה לשם גם, או למשל, למשל, תיקח דוגמה מראש השנה. שם אין בקשה, שם יש שופר. זה רק קול, זה אבל. אתה לא מבקש כלום. כוונה לא מגביל את הבקשה. טו, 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 זהו, מנדה. זה רק קול. סתם דוגמה, כן? שתבין את העניין. אז ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.